צהריים טובים, משפחתי אהובה, דודים ודודות אהובים שלי. אני בוחרת להקליט לכם סרטון, למרות שזו פעם ראשונה שאני מצלמת בווידאו, כי המסר הזה מאוד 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 חשוב שיגיע אליכם, אז קבלו אותו באהבה. אני חוזרת ומתריעה כל הזמן על חיסון קורונה. החיסון קורונה הוא חיסון מאוד מאוד מסוכן. לא משנה אם פתאום יביאו לכם איזה מאמר שרופא אחד אמר שהוא בסדר ושאין איתו שום בעיה, אבל יש כל כך הרבה רופאים שמזהירים, ורוב הרופאים בארץ לא מוכנים בכלל להתחסן נגד החיסון הזה, הם מבינים מה יש בו. אז רק תפעילו את ההיגיון, אם פתאום יש כל כך מעט רופאים שכן בעד, כנראה שמישהו משלם להם מספיק כסף בשביל להגיד את זה. מה יש בחיסון הזה שהוא כל כך מסוכן? מעבר לחומרים הרעילים שיש בכל חיסון, אלומיניום, בחלקם יש כספית, פורמלדהיד, שזה חומר לשימור גופות, הוא נקרא גם פורמלין, אולי את זה אתם מכירים. אז מעבר לחומרים האלו שמוזרקים ישר לשריר ומגיעים לנו למוח ועושים לנו צרות צרורות, חיסון קורונה באופן יוצא דופן יש בו מרכיב חדש שאין אותו בשום חיסון בעולם. זה RNA, זה משהו שמשחק לנו בתוך ה-DNA האנושי, ואף אחד לא יודע איך זה ישפיע בטווח הארוך. כן יודעים שבטווח הקצר המון נסיינים, לא נסיינים, אנשים שניסו עליהם את החיסון, מתו מהחיסון הזה בברזיל ובפורטוגל. אז ישמרו לנפשותיכם, החיסון הזה הוא מסוכן מאוד מאוד מאוד. עכשיו קצת מעבר, אני אנסה לעשות את זה בקצרה כדי שתבינו איפה אנחנו עומדים. אני מעבירה לכם מידע שאני לומדת אותו כבר 9 חודשים בצורה מאוד מאוד מעמיקה, קוראת. אני קוראת המון, אני לומדת המון, אני צופה בהרצאות. גם אירחתי אצלי בבית קבוצת מיקוד ודיברנו על זה. הזמנו אנשים שמתעסקים בזה. עם ישראל נמצא בשעת חירום לאומית. כולנו יודעים שיום אחד תגיע המלחמה שנקראת מלחמת גוג ומגוג. המלחמה שהיא רגע לפני הגאולה. אז אהובים שלי, אנחנו התחלנו את המלחמה הזאת. מלחמת גוג ומגוג היא קודם כל מלחמה על תודעה. מלחמת הגיגים. במשך 9 חודשים משחקים לכולנו בתודעה. כל היום מדברים רק על קורונה, על חולי קורונה, על מתים מקורונה. עזבו שהנתונים עצמם הם לא נכונים, הם מזויפים, תכף נדבר על זה. אבל כל היום רק שוטפים לכם את המוח ומנסים להפחיד אתכם שמשתוללת בחוץ מגפה. אין פה שום מגפה, זה הכל פייק, זה הכל שקרים. זה גם לא קשור לממשלה שלנו אגב. הממשלה שלנו מקבלת פקודות מלמעלה, היא מקבלת הוראות מממשלה עולמית, מסדר עולמי חדש. הם רוצים להנהיג פה סדר עולמי חדש. רוצים ממשלה אחת שתשלוט בכל העולם. מדובר על קבוצה של רשעים, בני שטן, עם מחשמם, שרוצים להזיק לנו באופן ספציפי לעם היהודי, אבל הם רוצים לדלל אוכלוסייה בכל העולם. אנחנו פשוט המטרה החשובה שלהם. ושימו לב, לאורך כל ההיסטוריה מנסים להשמיד את העם היהודי. זה לא סוד. פרעו במצרים והמן הרשע והיטלר עם מחשימו, אז כל כמה עשרות שנים מגיע איזה צורר שרוצה להשמיד את העם היהודי. והנה, הגענו לשנת 2020, וגם עכשיו רוצים להשמיד את העם היהודי, רק שאנחנו עם שנמצא כבר בארץ שלו, ובמדינה שלו, ובבתים שלנו, אז מאוד קשה לשלוט בנו, ולא יכולים לשלוח אותנו לתאי גזים, ולא יכולים להטיל גזרות כמו שעשו בהיסטוריה. אז מנסים לעשות את זה בדרכים מתוחכמות. אז אחת הדרכים זה חיסון קורונה. זה חיסון שיהרוג הרבה אנשים, זה חיסון שמישהו לא יהרוג אותו, הוא יעקר אותו. אז נכון שיש כאלו שלא רוצים להביא עוד ילדים לעולם וסיימו, אבל מה עם כל הילדים שלנו? מה עם כל הדור הצעיר? הם רוצים לקטוע את דור ההמשך של העם היהודי? זאת המטרה. גם אם אני נשמעת לכם הזויה, אני לוקחת את הסיכון במה שתגידו עליי, אבל אני רוצה שתשמעו את הדברים שלי בראש פתוח. אתם מוזמנים לשאול שאלות, גם בפרטי, אני אענה לכם באהבה, כי זאת המטרה, אני רוצה להעיר כמה שיותר אנשים.
מנסים להשמיד את העם היהודי ומנסים לעשות את זה בדרכים האלו. שימו לב, שימו לב, אתם, אנחנו משפחה של מאמינים, בני מאמינים. שימו לב מה עושים לנו בתשעה חודשים האחרונים. אסרו עלינו לחגוג את כל החגים. עכשיו הם רוצים לעשות סגר בחנוכה, כי זה החג האחרון שעוד לא סגרו אותנו. אבל זה התחיל בפסח והמשיך לאורך כל החגים שלנו. אני מזכירה לכם משפט שכתוב במסכת אבות, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, עבודה וגמילות חסדים. ומה לקחו לנו? לקחו לנו את העבודה, לקחו לנו את התורה, אוסרים עלינו ללמוד תורה, ולקחו לנו את הגמילות חסדים. שימו לב, אסור לנו לבקר חולים, אסור לעשות, לקיים הלוויות המוניות, ללוות את המת, אסור לשמח חתן וכלה. את כל הגמילות חסדים שאנחנו עושים בעם ישראל רוצים לקחת לנו, והם חושבים שככה הם יחלישו אותנו, יחלישו את הרוח שלנו, של העם היהודי, של הייחודיות שלנו. הם רוצים להחליש אותנו, כי הם חושבים, יימח שמם, שככה הם יחלישו גם את אלוהים. שאם אנחנו לא נתפלל והאנרגיה שלנו תיחלש, אז זה יפגע כביכול באלוהים. כי הם, יימח שמם, מאמינים בשטן. הם חושבים שלוציפר זה האלוהים שלהם, ומנסים בכל דרך לחזק אותו ולהחליש אותנו. אז שימו לב, זאת המטרה שלהם. גם בדיקות המטושים הן בדיקות מאוד מאוד מסוכנות. למזלנו ולשמחתנו, רוב האחיות שמבצעות את הבדיקות הן לא מודעות בכלל אל המזימה הזדונית, הן עושות את זה בתמימות, ולכן הן מכניסות את המטוש רק לאמצע האף ולא מביאות אותו לנקודה שאמורה לפגוע בנו. הנקודה הזאת, והיו לתוטפות בין עיניך, העין השלישית שלנו, פה הם רוצים לפגוע. דעו לכם שגם ברמה הפיזיולוגית, כשהמקום הזה נפגע, אז עלולה להיות בעיה בחוש הריח. יש אנשים שנפגעים פה ומאבדים את חוש הריח. אז רק שיהיה לכם נקודה למחשבה, הרבה אנשים בלי סימפטומים עשו בדיקות, ואז גילו כביכול שהם חולי קורונה, ואז פתאום איבדו את חוש הריח בגלל שפגעו להם בנקודה הזאת. שימו לב לדברים האלו. תתעוררו, אתם אנשים חכמים, כולנו אנשים חכמים, ואנחנו צריכים לפקוח עיניים ולהבין שיש פה מזימה עולמית מאוד מאוד קשה. אנחנו רגע לפני הגאולה, ואנחנו רוצים להיות כאן כולנו בעזרת השם ולזכות לגאולה הזאת, והדרך לעשות את זה זה ישמרו לנפשותיכם, תרבו באהבת חינם, בגמילות חסדים, תתפללו, זה הזמן להתפלל להצלת כל עם ישראל בעזרת השם. ושנזכה כולנו לגאולה שלמה. אני אוהבת אתכם מאוד, ומקווה שניפגש בקרוב, רק בשמחות, אמן ואמן.